העולם, זה בא כה מהר, הייתה זו חוויה של פעם בחיים. משהו מיוחד. זה גילעד, נולד לו בבית והנה ידע שהנה זה בא, לא הספקנו לסדד אותי לצאת לבית חולים, אז בזריחה של תינוק מרגיע. זה גלעד, העיר את הבית מוקדם, דניאל ויעיר הקטן, שלחתי אותם מהר לירום, ושמי הקבי בחדר שם, שם ורק ברק המשיך לישון. לא התעורר, הוא ישן עמוק, רק ברק המשיך שכולם